יש שיטה של סריגה עם הזרועות, שהזרועות משמשות כשתי מסרגות למעשה, ועושים את זה עם חוטים מאוד מאוד עבים, מצמר או מפליז. לי אין חוטים כאלה כרגע. מה שעשיתי זה סרגתי חוט מאוד ארוך, שמורכב מסריגה של חמש אצבעות, ועם החוט הזה אני בעצם אסרוג עם הזרועות. מתחילים כמו כל סריגה ביצירה של לולאה. אני מחזיקה את החוט הארוך, לוקחת את החוט הקצר לפני החוט הארוך, נוצרה לי מין לולאה כזו. את היד אני מכניסה פנימה ומושכת החוצה את החוט הארוך, ונהייתה לי הלולאה הראשונית. השלב הבא הוא להעלות לולאות על היד, שהיד, הזרוע הימנית כרגע משמשת לי כמסרגה. וכמו שמעלים לולאות על מסרגות רגילות, אני עושה אותו דבר כאן. אני לוקחת את החוט, מסובבת אותו, יצרתי מין לופ כזה, ואני מכניסה את היד פנימה. יש לי עכשיו שתי לולאות על זרוע ימין. שוב, לוקחת את החוט, מסובבת, נוצרה לי לולאה, ואני מכניסה את היד פנימה. יש לי שלוש לולאות על זרוע ימין כרגע. אני אחזור על הפעולה הזאת עד שיהיו לי חמש לולאות. אני לוקחת את החוט הארוך, מסובבת אותו, ומניחה על הזרוע. פעם אחת אחרונה. לוקחת את החוט הארוך, מסובבת אותו, ו... משחילה את הלולאה על היד. יש לי כרגע חמש לולאות על הזרוע. השלב הבא הוא למעשה להעביר את הלולאות מזרוע ימין לזרוע שמאל, ועושים את זה בדרך מאוד מאוד פשוטה. לוקחים את החוט הארוך, תופסים אותו ביד ימין, איפה שהלולאות נמצאות כרגע, ואני מעבירה את הלולאה הראשונה מעל האגרוף שמחזיקה את החוט, ונוצרה לי לולאה שאני יכולה לעלות על יד שמאל. תופסת שוב את החוט הארוך ביד, מחזיקה אותו באגרוף, ומעבירה מעליו את הלולאה מיד ימין. נוצרה לולאה מהחוט הארוך שהחזקתי באגרוף, שאת הלולאה הזאת אני מעלה על יד שמאל. שוב, לוקחת את החוט הארוך, מעבירה מעליו את הלולאה, נוצרה לי לולאה חדשה שאני יכולה להניח על יד שמאל. סך הכל חמש פעמים, מחזיקה, מושכת החוצה, מעבירה יד. מחזיקה את החוט הארוך, מושכת את הלולה האחרונה החוצה, ומעבירה. ועכשיו הלולאות נמצאות על יד שמאל, ואני צריכה להעביר אותן בדיוק באותה הדרך ליד ימין. אני מחזיקה ביד שמאל את החוט הארוך, ומעבירה מעל האגרוף את הלולאה, מושכת החוצה את החוט הארוך, ולולאה שנוצרה לי מעבירה ליד ימין. שוב אוחזת את החוט הארוך באגרוף, מעבירה מעליו את הלולאה מיד שמאל החוצה, ואת הלולאה שנוצרה לי כאן משחילה ליד ימין, וממשיכה בעצם לסרוג בשתי מסרגות שהן הזרועות שלי. וככה זה נראה כרגע, קצת קשה לראות בגלל שזה עוד קצר. אני אסרוג עוד כמה שורות לאורך של
סעיף, ואני אראה לכם איך מסיימים. כדי לסיים את הסריגה, מה שעושים, מעבירים את הלולאה הראשונה שנמצאת לי כרגע ביד שמאל, ליד ימין, בלי לסרוג אותה. לוקחים את החוט הארוך, מחזיקים אותו, רגיל, לגרוף, סורגים את הלולאה הבאה, מעבירים את הלולאה שנוצרה, ליד השנייה, יד ימין במקרה הזה, וכדי לסגור את הלולאה הראשונה בצד ימין, אני לוקחת את הלולאה האחורית, מעבירה אותה מעל הלולאה ששמתי עכשיו. סורגת את הלולאה הבאה, את העין הבאה, מכניסה את יד ימין, ומעבירה את הלולאה האחורית מעל הלולאה הקדמית. ממשיכה, לוקחת את החוט הארוך, סורגת את העין הבאה, מלבישה את הלולאה החדשה על יד ימין, מעבירה לולאה אחורית, זורקת קדימה, ופעם אחרונה, סורגת את העין האחרונה, ונשארתי עם לולאה אחת, שאני פשוט אעביר את החוט שנשאר לי דרך הלולאה. אני אצור קשר, וככה נראה הקצה כשהוא סגור. מה שנשאר לי מהחוט, אני פשוט מעבירה לתוך הסריגה, מסתירה בין התפרים. מעבירה קדימה אחורה, עד שהחוט פשוט נעלם.